חנמי. הגענו? כן. טלפון. אוקיי, חבריה. שיר בן חממה, כמה מילים. כאן מסביב, רואים ככה שרידים ככה מסביבנו. טוב. למעשה עשו פה איזשהו מחקר ארכיאולוגי קצר, הגיעו למסקנה שאין פה יותר מדי דברים, אז מצאו מהתקופה הזו, מהתקופה ההיא. השם כמובן בא מהתקופה האחרונה שישב פה איזה כפרון קטנצ'יק בשם חממה. המילה חממה גם קשורה לחם. אתה לא חיכית לאריה. כן, זה אריה. לא, ראיתי שם שני חבר'ה שזיהיתי אותם כלא שלנו. אחרונים לא שלנו. אחרונים לא, אחרונים בסוף.